הבנו שמשהו גדול קורה. אני מגיע לסורוקה סביב השעה 7:30 בבוקר, כשלמעשה בבית החולים נמצאת כבר ההנהלה הבכירה. והיו כל כך הרבה טילים שהיינו צריכים מהחניה עד בית החולים, שזה 2 דקות הליכה, להיכנס למיגונית, יש מיגונית שם. ואיכשהו הגענו לבית חולים, ואז אני פוגש אחד מהמתמחים על הדלת של המיון, והוא אומר לי, עבד, יש פה קטסטרופה. הגיעו רכבים, מסוקים, אמבולנסים, כל אמצעי תחבורה אפשרי. אתה מתחיל להבין שכנראה זה משהו בממדים ממש ממש גדולים. כבר בשעה 8 הוכרז הר"ן במרכז הרפואי סורוקה. שעה לאחר ההפעלה של הר"ן כבר היו פה סדר גודל של 200 רופאים ואחיות. לא הייתה דקה שלא נכנס פצוע. העבודה בחדר טראומה הייתה כזו יעילה שפצועים קשים היו שם 10 דקות, הם כבר היו מיוצבים, מונשמים. באפס זמן החדר הטראומה שלנו הוכפל. בין השעה 12 ל-1 הגיעו 83 פצועים. נפתחו הדלתות של החדר טראומה, ומאז הם לא נסגרו. עוד נגלה, עוד נגלה, עוד נגלה. היו פציעות של פיצוצים, לצערנו היו כל מיני קטיעות רגליים שנאלצנו לעשות. השיא היה סביב שעות הצהריים, כאשר מביאים לפה לא רק נפגעים מהטבח הנוראי, אלא כמובן גם חיילים פצועים ואנשי כיתות כוננות שלחמו. כמות הנקזי חזה שהכנסתי ביום הזה אדירה. היו 1,300 איש מטפלים בבית החולים. צוותים רפואיים, אחיות, רופאים, פיזיותרפיסטים, צוותים לוגיסטיים. כירורגים, מרדימים, אורתופדים, טיפול נמרץ, פשוט כולם היו שם. הצוות שלנו שעבד במסירות יוצאת דופן כל אותו יום, חוץ מלהציל חיים, היה עסוק גם במה קורה בבית. כל שעה, שעתיים אני מרים טלפון, קהל שישמעו אותי, שאני אשמע אותם. באזור 2 בצהריים אני מקבל טלפון מקרוב משפחה שהוא במילואים, והוא אומר לי שיש סרט בטלגרם שרואים את דודה שלי על אופנוע בעזה, חטופה, ושכנראה סייד, הדוד שלי, הרוג. אני מאוד מאוד אוהב אותם, ומאוד מאוד קשור אליהם. ואני אומר לעצמי, אבל עכשיו זה לא, אי אפשר לבכות עכשיו. אז אני ממשיך. ואתה מתנתק, כי אתה צריך להגיע למטרה, והמטרה היא להציל חיים. הצוות שלנו, למרות כל מה שמתרחש בחוץ, רתום פה לעשייה ממוקדת, יעילה, מהירה. ואחת החזרות האלה לחדר טראומה, אני רואה שאחד הווילונות סגור, של עמדה מספר 1. אני הולך לראות מה קורה שם, אם צריך עזרה, מה הסיפור, ואז אני מבין ששם הם שמו את הגופות. סוגר את הווילון וממשיך לעבוד. כל הזמן אתה חושב על ההורים, על האימהות של הילדים האלה, שכרגע הם בבית, והם אפילו לא יודעים שהילדים שלהם פה. ואז אתה חושב על עצמך. יכול להיות אחד הילדים שלי. ירי מכוון שכזה, בהיקף הזה, בצורה הזאת, בסוג האוכלוסייה הזאת, בילדים קטנים, בנשים בהיריון, לא ראינו. זה מחזות שהיה קשה לעמוד בהם במהלך היום. אף פעם לא ראינו דבר כזה, אף פעם לא הייתי בסיטואציה כזאת. אנחנו לא יודעים מה יש בחוץ, אין לנו את החדשות, אבל מבינים שהאירוע הוא מאוד מאוד גדול. פעם ראשונה שאתה באמת פוחד על הבית. ואתה רואה פציעות מזעזעות. סורוקה מתורגל בפצועי טראומה, הוא מתורגל באירועים רבי נפגעים, אבל לא בכזה דבר. ומה שהשלים את הפער זה האנשים. יש לנו פה בבית החולים סורוקה צוות שאפשר להגדיר אותו בשתי מילים. שחקני נשמה. ואתה חייב להיות אמפתי. אתה חייב ללטף את הראש. אתה חייב להגיד, הכל יהיה בסדר. אנחנו פה, אנחנו נעזור לך. בשביל זה אנחנו פה. ההבנה שזה עכשיו מה שצריך לעשות היא חלחלה מהר מאוד לכולם. זה היה מאוד מרשים לראות את זה. מערכת עם מעל 5,300 עובדים ומפעילים אותה. כוח אדיר שיש לבית חולים הזה. כל המעגל הזה שקוראים לו טיפול בפצועים, הכל עבד. בסביבות השעה 4
קיבלנו תגבור מבתי חולים אחרים של כללית, צוותי רפואה וסיעוד מרחבי הארץ. לא היה מצב שיש חולה מגיע, צריך ניתוח ולא היה רופא שינתח אותו. אם יש רגש אחד שעבר כחוט השני בין כולנו, זו תחושת הגאווה. כל מי שהגיע לבית החולים סורוקה קיבל את הטיפול המיטבי בזמן הנכון ובצורה הכי טובה שרק אפשר בעולם הרפואה. היכולת להמשיך להציל חיים לצד כל אותם אירועים שקרו באותו יום היא לא מובנת מאליה, והיא באמת יוצאת דופן. אתה שם כי אתה צריך להיות שם. זה השליחות שלך. בשביל זה אתה קיים.